למה כתוב שלוש פעמים בתחילת הפרשה, נוח, נוח, נוח? כי נוח היה נוח לקדוש ברוך הוא ולבני אדם, אבל יש נוח שלישי. מה יש חוץ מנוח להשם ונוח לבני אדם? שאם הנוח של השם ובני אדם מתנגש, יש את הנוח השלישי. שהנוח השלישי זה עם כל הכבוד שאני רוצה להיות נוח לבני אדם, אני קודם כל נוח להשם. לא, אבל תחבא, תבוא לאירוע, אתה שכן 20 שנה, 30 שנה שכנים. מה, לא תבוא? כפרה עליך, אני רוצה להיות נוח גם לך. הייתי חנוח 30 שנה, ואני גם נוח לקדוש ברוך הוא. איך האירוע יתנהל? מה יהיה שם? הפרדה? הוא אומר לך, איזה הפרדה? הזמנתי מלאכיות, יעשו ככה בכניסה. מלאכיות? הוא אומר לך, לא רק מלאכיות, גם יהיה בילוגה. עם כאלה שירחפו מהשמיים עם החוט הזה, עם ה... יעשו לך ככה, צ'ששט, ויעלו בחזרה. כפרה עליך, אני רוצה להיות נוח בעיניך ומוצא חן בעיניך. אבל יש לנו חובה אחת של נוח לבני אדם, נוח לקדוש ברוך הוא. ויש נוח שלישי שאם זה מתנגש, אני קודם כל נוח למי שבסוף ייקח אותי מכאן. אני נוח לאבא שבשמיים.